בוקר טוב ותודה רבה לכל מי שהשתתף, הילדים, ההורים שהשתתפו בתהלוכת ל"ג בעומר, היה מאוד נחמד, אני מקווה שאתם גם נהנתם, ונשמח לשמור ממכם גם מחמאות. הייתם פעם בחתונה? ראיתם את אלה שברגע שמתחילים הריקודים הם יוצאים להפסקת סיגריה? ראיתם את אלה שתמיד יושבים ואין להם כוח לקום ולרקוד? וכשבא בעל השמחה אומרים לו, לא, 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 אנחנו שמחים, אבל אנחנו טוב לנו כאן בשולחן? פרשת השבוע שלנו, בהר בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמיכם בעיתם. התורה מצווה אותנו ללמוד תורה ולקיים מצוות. אבל רגע, שואל הרבי, למה התורה אומרת אם בחוקותיי תלכו? יכלה לומר אם במצוותיי תלכו. אם את תורתי תלמדו, מה פירוש אם בחוקותיי? מסבירה חסידות, חוקותיי מלשון חקיקה. יש אפשרות לכתוב ויש אפשרות לחקוק. כאשר אני כותב משהו על דף, הדיו הוא דבר נוסף על הדף. אפשר למחוק את זה. כאשר אני חוקק משהו באבן, החקיקה נכנסת לתוך האבן והופכת להיות חלק ממנה. כאשר אנחנו לומדים תורה ומקיימים מצוות, יש בידינו שתי אפשרויות. שזה יהיה כמו תחביב, כמו תוספת, בשעות הפנאי, כאשר יש לנו אפשרות, או שהתורה והמצוות יהיו חלק מהחיים שלנו. כמו שאדם שמח, השמחה מוביעה אותו לריקוד ברגליים, הוא לא יכול לומר שהשמחה נשארת במוח. גם בחתונה, אי אפשר לשמוח מהכיסא. השמחה, המצווה לשמח חתן וכלה, צריכה לבוא מהמוח אל הידיים, אל הרגליים, למחוא כפיים ולרקוד ברגליים, וזו שמחה אמיתית. אותו דבר, התורה צריכה לשנות לנו את החיים, לתת לנו חיים טובים יותר ונכונים יותר, ובטוח שכאשר אנחנו נלמד את התורה ונקיים את המצוות באופן הזה, אנחנו נזכה להבטחת התורה ונתתי שלום בארץ, ולכל הברכות שכתובות בתורה, עד להבטחה על הגאולה השלמה, והולך אתכם קוממיות. שבת שלום ומבורך.